אחוז המתגייסים לצה"ל בקרב העדה הדרוזית בצפון הוא מהגבוהים במדינה, בוודאי אם נשווה אותו לאחוזי הגיוס בקרב המגזר היהודי בכלל. כשאני התגייסתי בעצם היינו חבורה של שנות ה-90 שכל החברים שלי בעצם גם התגייסו ועשו את הצבא שלהם בצורה מסודרת. וכל הזמן הייתה תמיכה, גם המשפחה וההורים וכולם דווקא תמכו בצעד הזה. יש הרבה שגם העדיפו לפרוץ דרך ליחידות אחרות. היו לי שני חברים שדווקא הלכו ליחידות מאוד מיוחדות ונכנסו לשם, והיו דווקא פורצי דרך בקטע הזה. אז אחוזי גיוס גבוהים, אך רק יחידים משתלבים ביחידות מובחרות. השבוע תת-אלוף עימאד פארס, שהתפרסם לאחרונה בנסיבות אחרות, יצא בקריאה לפרק את גדוד חרב המבוסס כולו על בני העדה. רבים מהם רואים במסלול הצבאי הזדמנות להתערות באמת בחברה הישראלית ומעדיפים להתנדב ליחידות מובחרות ולא לגדוד חרב, למורת רוחו של צה"ל. הם רוצים שאני אתגייס ולך לצבא. כמו דוד שלי, הוא התגייס לגולני והוא סיפר לי על היחידה הזאת ואהבתי. אני הולך לגדוד חרב בגלל שאח שלי קצין שם. כן, כאן בצ' חטיבה. זה הכל, אני אוהב את צבא. גדוד חרב, שמעת? כן. מה אתה חושב עליו? הוא בסדר, אבל אני לא חושב ללכת לשם, כי... למה? לא יודע, לא אוהב. לא מתאים לך, אתה רוצה גולן. בקרב בני העדה ישנן טענות כאילו צה"ל מנסה למנוע מהצעירים את הבחירה ביחידות מובחרות על ידי קביעת תאריכי גיוס שיותאמו לגדוד חרב בלבד. כן, הם שולחים לנו, אבל אנחנו לא אוהבים. אבל זה לא עוצר אותם מההתלהבות וההתרגשות האמיתית לקראת הגיוס. אתם עושים משהו כיפי ככה לפני הגיוס? בטח, מסיבות, כן. ברור. מה? טיול. לפני הגיוס אנחנו עושים מסיבה קטנה.